רוחות עליונים, רוחות השופטים, בואו אליי! הבתולה כרמלה, מרטין חשב אשליץ', נקבעה כבר ברדותיו האברך מקס. לא של הדוקטור, אחיו של רב שלמולי, ושוונקה! לא, לא, השוונקה הזה לא יהיה חתני לעולם לא. לעולם לא! מרטין חשב, חשוב מה יונה למשפחה שלך ואם תעבוד בסופה. Oh my.
מאשר בשבת? הוא לא מאשר בכלל. אבל אם הוא היה מאשר, היה מאשר בשבת. שפיל חסר. בואו נגיד מזל טוב וכותב. טוב, תקרא לו. של הלהקה. יפה.